אנחנו עכשיו עולים להר הכי גבוה, ששמונה ב' בבולגריה, הכי גבוה באירופה, הם אומרים, איזה סקאי נבא, מאוד יפה, האזור יפה, מהמם, הערים מטריף, ממש מטריף, תסתכלי. ממש יפה, יפה, אר יפה, גבוה מרשי. עוד מעט נגיע לאר הכי גבוה, אנחנו נוסעים כחצי שעה ועדיין לא הגענו. נוסעים ערים וערים וגבעות. הנה, לצד כל הדרך. הנהג שלנו הוא חברמן, הוא ייקח אותנו בביטחה. אותי ואת אשתו האהובה. דודו כרגע ישן, אז היא נאלצת לצלם לבד. אתם רואים, את רואה? פלורה, תראי את ההר הגבוה, אני מצלמת לך. עוד לא הגענו, אבל לשם אנחנו חותרים להגיע, להר הגבוה הזה. אנחנו כרגע בתחתית ההר.